שלום לכם. משטרה היא אחד היסודות החשובים ביותר במשטר דמוקרטי, והמשטרה שלנו חורקת. לכן נושא השיחה שלנו היום היא המשטרה לאן, וכששאלו אותי עם מי אני רוצה לדבר, היה רק אחד מקברניטי המשטרה שרציתי לדבר איתו. זה שחר איילון, ניצב שחר איילון, ששימש כסגן המפקח הכללי, ושימש כנציב כיבוי, כבאות והצלה, אלן שחר. אבל לפני השיחה אנחנו נצא לחסויות. בבקשה. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. תעזרו לנו חברים, תתמכו, ויש לכם לינק מתחת לנגן. שחר, בוקר טוב, אהלן. כן, שלום, בוקר, צהריים טובים. כן, צהריים כבר. תגיד, משטרת ישראל, מה יהיה? אנחנו צריכים מנהיגות, איזושהי זריקת מרץ, זריקת ניעורים. אני חושב שבסופו של דבר הבסיס הוא טוב, אבל צריך לתת פוש מאוד מאוד משמעותי, אפילו הייתי אומר כמעט מהפך בתקופה הזאת, כדי שהמשטרה תהיה ראויה לנו ואנחנו ראויים לה. תגיד, אתה יודע למה לא היית מפכ"ל? תראה, להיות מפכ"ל זה כבר סיפור אחר מאשר להתקדם במשטרה עד דרגת ניצב. להיות מפכ"ל זה כבר דברים שמתרחשים מאחורי הקלעים, ולכן אני לא ממש יודע, כי זה היה מאחורי הקלעים. אני אציע לך אופציה, קשה לגנוב איתך סוסים, ועם מפכ"ל גונבים סוסים. אתה מקבל את זה? תראה, אני מתאר לעצמי שבוחרים דמות כמפכ"ל, כמנכ"לים בכירים, דמויות שנוח להסתדר איתם, שהם מבינים עניין, שהם גמישים, והם יש תחושה לבוחר, לשרים השונים, יש תחושה שהוא נאמן, הוא שלנו. ואולי הרגשה כזאת לא הייתה לאלה שבחרו או לא בחרו אותי. אתה יודע, אם מסתכלים לאורך השנים על האופן שבו מינו מפכ"לים, מינו בדרך כלל את הניצב הצעיר, חסר הביטחון, הלא מקצועי, וזה שאפשר יהיה הסיכוי הגדול ביותר יהיה שהוא יזדקק לשר בהמשך הדרך כדי להזדקק לאותו גיבוי, ולכן גם יעשה את רצון השר. יכול להיות שזה הסיפור? היית מוכר מדי, לא מנוסה בטוח. מדי, בטוח בעצמו, לא, יודע אני, לאן אני, אתה הולך. אני חושב שנבחרו מפכ"לים בעבר, כמו אסף חפץ, כמו רפי פלד, כמו הרצל שפיר, נבחרו מפכ"לים עם עמוד שדרה, ואני חושב שזה קצת יותר מורכב, כי המדינה שלנו היא לא בנויה רק על אנשים בודדים, היא בנויה על חבורות, וכששר או ועדה כזאת או אחרת רוצה לבחור מישהו, הם מתייעצים, הם מדברים, הם מרחלים, זה תהליכים שמתחת לפני הקרקע, זה תהליכים של חבורות, תהליכים של הייתי אומר משפיענים וכאלה שלוחשים באוזן, וזה כנראה תהליך הרבה יותר מורכב שמתחיל שנים קודם, שנים לפני שהמועמד צץ פתאום ונמצא בכותרות העיתונים.
אבל אתה יודע, מפכ"ל יכול לרצות את הדרג או את אלה שרוצים, אני לא בטוח שזה הדרג הפוליטי היום, אני חושב שזה יותר האליטות ששולטות בתקשורת בבעלות צולבת, ואחרים בעלי אינטרסים, אבל עדיין לבצע רפורמות חיוניות. והנה, אסף חפץ היה מפכ"ל אחרון שניסה לטפל באמת בתרבות הארגונית המשטרתית. למה? אני חושב שאסף, שהוא לא גדל כשוטר קלאסי, ואסף גם בתקופת הימ"מ, היה בעל רעיונות אחרים, היה בעל ראייה רחבה, וגם היה איש יוזמה. וכשהוא ראה שהמשטרה בעצם צמחה על יסודות בריטיים, שמבחינתו היו די מרובעים, די ברורים, הוא הלך קצת לכיוון האמריקאי. כל מה שקשור לשיטור הקהילתי, לקשר בין האזרח לאיש המשטרה, למשמר האזרחי, לפיתוח של מערכת משטרתית שיותר קרובה לאזרח. אני לא בטוח שהוא הצליח, והשפיע בצורה דרמטית. בתקופה שלו היה מאמץ גדול, אבל אתה יכול לראות היום את המשמר האזרחי, אתה יכול לראות את השיטור הקהילתי בעליבותו. בעליבותו כי הרגו אותו. היא לא רוצים אזרחים בתוך המשטרה. בחוסר הבנה די כן. גדול בעצם, שאין משטרה של העם אם לא מכניסים את העם לתוך המסגרת. תראה, לא? הוא גובה לאט, ואני אסביר לך גם למה. כשאתה מקים משמר אזרחי, ואתה צריך להשקיע המון משאבים, זמן, כוח אדם, הדרכה, בסיסים, כלי רכב, כלי נשק, אימונים, זה מסע אדיר. עכשיו, שכמות המתנדבים בזמנו, הייתה כמות של עשרות אלפי מתנדבים ברחבי הארץ. כולם בעלי ביטוח, משטרתי, כולם עברו אימונים בנשק, ואחר כך התפתחו כל מיני יחידות בתוך המשמר האזרחי, עד כדי יחידות שהיו זקה, והיו יחידות נוספות של כלבנים, פרשים, 1001 יחידות שונות ומשונות, והיחידות, יחידות אופנועים, יחידות חילוץ מהצירים, כשהיו תאונות דרכים, אותם עשרות יחידות הם המון המון השקעה. ואני חושב שהמשטרה די הרגה את המשמר האזרחי מתוך עצלות. אתה איש טוב, שחר. עצלות אולי, אבל בגישה פרוגרסיבית, אזרחים הם בעיה. הם בעיה מפני שהמשענת של המשטרה מתחילה להיות גדולה מדי. תראה, זה כמו חיל המילואים. כמו שאין צבא עם בלי מילואים, אין משטרה בלי מתנדבים. זה מדינה שקמה על אתוס התנדבותי. ההגנה הייתה בהתנדבות. אז המשטרה הולכת והורגת את המתנדבים שלה. הרי היא הלכה למתנדבים שלה, היא הרגה אותם במתכוון. כן, לא רק המשטרה... הקלאסית, גם משטרת התנועה, אני רואה את מצב המתנדבים היום ובתקופה של 2004-2005, בתקופה שהייתי ראש אגף, אני רואה את מצב המתנדבים גם בכיבוי אש. אנחנו מדברים שכשהייתי בתנועה, 12,000 מתנדבים, בשבתות עשרות מתנדבים או עשרות ניידות היו מאוישות על ידי מתנדבים, ולא רק בשביל לתת דוחות, להכווין את התנועה, לעזור לכאלה שנתקעים בדרך, פתאום של נהגים שמתפרעים בסופי שבוע. היה לנו משמר אזרחי בשטחים הפתוחים, יש משמר הגבול שיש לו את המתמידים ואת הכוחות שנמצאים בשטחים הפתוחים כדי למנוע מטרקטורונים ובחופי הים התפרעויות. והדברים הללו שלחו והצטמצמו, ואני מפרש אותם, זה לא בגלל שאני חושב טוב, אלא פשוט שאני יודע כמה מאמץ, וגם התייחסות של מפקדים מהמפכ"ל ומטה, מה קורה עם המתנדבים, מה שלומם, פגישות עם המתנדבים, ביקורים, השקעות בהם, זה המון המון עבודה, פיני, זה המון עבודה. וזה כמו שהמשטרה כבר הרבה שנים הפסיקה לעבוד, הפסיקה לעבוד בחריצות, הפסיקה לעבוד בנחישות, גם הנחישות לשמור על המתנדבים. אני זוכר שיצאה תקנה לפני כ-20 שנה, שמתנדבים מעל גיל 70 מפסיקים את ההתנדבות שלהם. אתה יודע איזה צעקה קמה בקרב המתנדבים? בצדק. מה הם היו באים לקצינת המתנדבים, אומרים למה אנחנו בני 70, שימי יד, בוא נעשה הורדת ידיים, בוא תראי כמה אנחנו חזקים וגיבורים, וכוחנו במותננו.
והמשטרה מצד שני לא רצה כאלה דמויות של סבא שיהיו בתוך מדים ובתוך ניידות. אבל הם טעות טעות גדולה. זאת הייתה טעות, יש בני 70 שנראים היום בעלי מרץ של בני 20. ולכן, אני כן חושב שחוסר העניין מהמפקדים הבכירים, לא עניין אותם משמר אזרחי, מה מעניין מישהו שבא מהשבק, והיה מפקד מספר שנים, גורלו של המשמר האזרחי. זה לא עניין אותו. זה לא היה באג'נדה שלו. היו מפקלים שחשבו שהם צריכים להשקיע ביחידות מיוחדות, בלהב 443 ובכל מיני יחידות מסתערבות ומיחידות של משמר הגבול. וכך לאט לאט, אם אתה לא שם לב, ואתה לא מקפיד, ואתה לא מעודד, ואתה לא נותן פרסים ודרגות, וכל מה שהיה, אני זוכר במשמר האזרחי, בתקופה שלי, הקצינים של המשמר האזרחי היו נלחמים על דרגות, כאילו הם מתקדמים באיזושהי מערכת שנותנת להם שכר. אני זוכר שהמשטרה הפלסטינית, ערכתי אותה בתל אביב, והם לא האמינו שיש אנשים שבאים לעבוד ולא מקבלים על זה כסף. אמרו, אנחנו לא מאמינים שיש אנשים כאלה, אמרתי, יש להם אלפים כאלה בתל אביב. הבאתי איש משמר אזרחי שעבד באותה משמרת, הם אמרו לו, מה יוצא לך מזה? הם חשדו שאנשי המשמר האזרחי עושים מחסומים ולוקחים כסף לאזרחים, כמו שנהוג בהרבה מקומות בעולם. הם היו בטוחים שיוצא להם, המשמר האזרחי, יוצא להם משהו מזה. אומר לה מי שהמשמר האזרחי, אני מנהל בית ספר בעברי, יש לי פנסיה יפה, וכל מה שאני רוצה לתרום לחברה. הם הסתכלו עליו כאילו יש כאן איזושהי בעיה נפשית לאיש. הם לא מסוגלים להבין שההתנדבות ורוח ההתנדבות ורוח התרומה היא חלק מהעם הזה. ואז הגיע השביעי באוקטובר, כי כשאני הייתי מפקד העיר במשמר האזרחי, מפקד העיר באר שבע, היו לי 34 כיתות כוננות פרוסות בשכונות של באר שבע הקטנה, ובכל אחת היו 20 איש עם נשק. ובשביעי לחודש פתאום התעוררנו למצב שאין נשק ואין כיתות כוננות. והיה גם שר שניסה לייצר כיתות כוננות, וסיברו שזה כיתות הכוננות של בן גביר. האם המשטרה בעצם לא בגדה ביהודה, בהבטחה הגדולה, כשהיא סיפחה, הרי סיפחה את המשמר האזרחי לתוכה? זה היה גוף ממלכתי שקם, שסופח על ידי המשטרה, שהצהירה אז, שהיא תשמור על מעמדו כגוף המתנדבים הגדול במדינה. והיא השמידה אותו, והביאה את עם ישראל למצב שבו ביום שהוא היה זקוק לכיתות הכוננות האלה, הם לא היו שם. נכון, תראה, אנחנו היינו אחרי טראומות של מעלות שנת 74, החלטת הממשלה ב-75 על העברת הביטחון פנים למשטרה, והיינו אחרי אוטובוס אדמים בכביש החוף, היינו אחרי טראומות, ואז במדינת ישראל קמה מערכת שלמה של הגנת יישובים. כל יישוב שיישוב, לא, שהוא יישוב חקלאי או בפריפריה, היו לו מחסני נשק, כיתות כוננות, אימונים, היו לו רבשים, היו, אני מזכיר לך, מאות רבות של תפקידים, אנשי תפקיד, שעשו בחצי משרה, והחזיקו את המחסנים, החזיקו את הכוננות, היו להם עגלות כוננות, חפקים, היה להם ציוד במחביר. ואת כל זה הצלחנו ב-20 שנה האחרונות להרוג. ושוב, אם אתה שואל אותי למה, מתוך חוסר ראייה רחבה, שההגנה צריכה להיות הכי קרובה ליישוב, אם היו כיתות הכוננות של פעם, של שנות ה-80, היום, בשביעי באוקטובר, בעוטף עזה, התמונה הייתה נראית אחרת. כן, בוא נתחיל לגעת בדברים מעסיסיים. אתה חבר בקבוצת המפכלים והניצבים, נכון? כן, באופן אוטומטי, כל מי שהיה בדרגה של ניצב או רב ניצב, מתקבל למה שמכנים במרכאות המועדון, מועדון הניצבים והרנצים, משלמים איזשהו מס לא גדול, וזוכים להתכנס לקראת חגים, הרמות כוסית, ציורים בשטח, ולהביע דעות בתוך הפורום הזה. לי, אני חייב להגיד שאני לא מבין מה קורה עם הקבוצה הזאת. אני, כשגדלתי במשטרה, לימדו אותי שהערך החשוב ביותר של המשטרה הוא הניתוק שלה מהפוליטיקה. ועל הערך הזה צריך לשמור מכל משמר. ופתאום אני רואה קבוצה של אנשים שהובילו את המשטרה הזאת,
שלוקחת צד פוליטי, זה היה כשהם ישבו בבית השוטר, הייתה להם הסקירה של בית השוטר, ביסקוויטים תוצרת המשטרה, והחבורה הזאת בעצם עשתה פוליטיקה בתוך המשטרה. אתה יכול להסביר לי את התופעה הזאת? אני יודע שאני מקשה עליך. תראה, הרמת גבה שדיברתי על העצלות של המשטרה, אבל אל תרים גבה שאני יכול לומר לך שהמשטרה ברמות הגבוהות הייתה פוליטית כל ימיה. כאשר אנשים מתקדמים ונמצאים בדרגות של מפקד מחוז, אפילו מפקד מרחב, מי ניצב משנה ומעלה, אתה כבר קשור למנהיגות, גם המקומית, שזה ראשי הערים, וגם למנהיגות פקידותית, שזה מנכ"לים של משרדים שונים ושל מחוזות שונים, וגם, אמנם אתה לא מצהיר על זה שאתה שייך לאיזשהו זרם פוליטי, אסור לך להצהיר על מעורבות פוליטית במשטרה, אבל מתחת לפני השטח, לכל אחד יש דוד, בן דוד, אח, חבר, מדינה קטנה, וכולם מדברים עם כולם, וכל מי שהיה והתקדם והגיע לדרגה של ניצב ורב ניצב, היה בקשר עם פוליטיקאים. ולא רק פוליטיקאים, פיני, בעיקר אצלך באזור הדרום, גם עם רבנים. לגמרי. בואו ננסה לגעת בסוגיות מקצועיות עכשוויות. הפרשה הבולטת ביותר בתקופת המחאה הייתה סיפור עמי אשד. עכשיו, בואו ננסה לנתח את זה משטרתית, לא פוליטית. בעצם הוא עמד במצב שהוא היה צריך להגן על ציר איילון, שלערכתי הוא לא ניתן להגנה. מפני שאם תחסום אותו בצד אחד, ייכנסו אליו בצד שני. כמות האנשים הייתה בלתי ניתנת לשליטה על ידי כוח משטרתי. זאת אומרת, כשאני ניתחתי עם תלמידיי את מה שעמי אשד עשה עוד לפני הפסקת כהונתו בתל אביב, זה נראה לי המוצא המקצועי היחידי שאפשר היה, מה עוד שמטבעה של מחאה היא מחפשת עימותים עם משטרה, כי זה מה שסקסי וזה מה שאוסף, ומשטרה לא צריכה לתת לזה יד. זאת אומרת, אני כשניתחתי את האירוע הזה עם תלמידיי, היה לי, הגענו למסקנה שעמי אשד נוהג נכון. אתה חושב שהוא נהג נכון? אני חושב שהוא נהג נכון בעירייה של סדר ציבורי ותנועה, משום שבסופו של דבר נוצרה איזושהי אגדה, ואני אומר, אני מבטא את השם איילון ברגישות, אבל הנתיבים האלה, נתיבי איילון, תחשוב, זה מין קניון כזה, מין, לא קניון, אלא קניון כזה, מין ואדי, שאגב, אני זוכר כשהייתי מפקד יחידת ציור בירקון, הגנבים היו בורחים לנו לתוך ואדי איילון, שלא היה בו לא כביש ולא מסילה, פשוט ואדי שמקשר ביניהם ובין רמת גן, והיו בורחים לנו לכיוון רמת גן, ולך תגיד לשוטרים של רמת גן, שבדרך אליהם פורצים שנמלטו בריצה לוואדי. אז אותם נתיבי איילון, זה בעצם המקום הכי נוח למפקד משטרה לשלוט בקהל. הקהל יורד וחוסם את נתיבי איילון, לנתיבי איילון יש הרבה מאוד אלטרנטיבות, בעיקר בשבתות כשהם חוסמים את הנתיבים. אפשר לנסוע דרך כביש 4, אפשר לנסוע דרך יללון, אפשר לעבור דרך תל אביב על כל נתיביה, ומי שרוצה גם יכול לנסוע ולהרחיק עד כביש 6 אם הוא רוצה להגיע דרומה. זאת אומרת, הנתיבים עצמם הם לא מעבר כזה שחוסם את כל התנועה בארץ, מה גם שהם לא ירדו למסילות והרכבות המשיכו לנוע חופשי גם במוצאי שבת, ולא רק לנוע, הם גם החזירו והביאו חלק מהמפגינים למקום. עכשיו תראה, מה האלטרנטיבה? נגיד שאתה לא נותן להם לרדת לאיילון, אז המפגינים יכולים לקיים תהלוכות יותר מאחת ויותר משתיים, לכל מיני כיוונים בתוך תל אביב, לחסום רחובות, לפגוע ברכוש, לעשות שם נזק, ואתה מאבד שליטה כאיש משטרה. לך תחפש ותרוץ אחרי התהלוכות ותכווין את התנועה ותזיז את התנועה מרחוב למרחוב ומכיכר לכיכר. זאת אומרת, החלום של מפקד מחוז זה שירדו לאיילון, יישבו שם על הכביש, וזהו, בזה נסתיימה מחאתם. מה שכן, וזה קשה לי לקבל, ופה המשטרה, במקום לזרוק רימוני אשן ורימוני גז וכל מיני כאלה, רימוני תבהלה, שעושים שם פיצוצים ורעשים, הייתי לוקח מצלמות טובות, ואת אלה שמציטים צמיגים, הייתי מצלם, ואלה שפוגעים בשוטרים ודוחפים אותם בצורה שהיא לא הגיונית, ומכים שוטרים, הייתי מצלם אותם,
ואחר כך הולך אליהם הביתה, מזהה אותם, ומביא אותם באוזן לחקירה, והייתי גורם לכך שרמת האלימות בסופו של דבר במקום הייתה מגיעה לרמה סבירה. השוטרים, מסכנים, באמת, לפעמים הם נפלו לתוך כל מיני בורות, שבו פרש מצליף במפגינה, ופה קצין, שכנראה קצין מורח, זורק רימון שעושה שם פיצוץ ופוגע בפניו של מפגין. וזה היה מיותר, אלה טעויות טקטיות מקומיות, שאפשר היה להימנע מהם, אם, ופה הביקורת שלי על משטרת תל אביב, הייתה קצת יותר חכמה. אבל מבחינת סדר ציבורי, תנועה, וכל מה שקשור לפגיעה מינימלית באזור אורבני, וכל כך חשוב כמו תל אביב, זאת הייתה פגיעה קטנה ביותר האפשרית, במסגרת האפשרויות הנתונות. חייב להגיד שאתה צודק, לדעתי גם. אחד, בעצם המשטרה חיה מאז התמנה שר בן גביר לתפקידו, תחת הצל הזה, המשטרה של בן גביר. ובסיפור הזה יש הרבה מאוד אשליה וסיפורים, ויש גם גרעין מסוים של אמת. איך אתה רואה את הסיפור הזה, את השם הזה, המשטרה של בן גביר? במה זה המשטרה של בן גביר? במה לא? תראה, כשבן גביר התמנה לשר לביטחון, ביטחון פנים, ואחר כך הוא הגדיר את עצמו כביטחון לאומי, אז אמרתי, אוקיי, יש לנו בעיה, שר לא מנוסה, ויש לנו מישהו שבעבר היה בעצמו חשוד בפלילים לא מעט פעמים, למרות שהוא היה, איך אומרים, שד משחת, הוא כל פעם היטל בכולם ויצא מרוב האישומים בלא כלום. אבל אנחנו יודעים שהוא היה עבריין, עבריין של סדר ציבורי, בעיקר באזור יהודה ושומרון. אז זה היה מוזר כל המינוי הזה, כאילו לשים את החתול לשמור על צלוחית החלב. אבל אני אמרתי אז בואו נראה מה יכול להיות טוב בבן גביר. בן גביר בזמנו, מכיוון שהוא היה לשון מוזניים, קיבל הבטחות שהסתכמו בהרבה מאוד כסף, לחיזוק המשטרה, לשיפור שכר השוטרים, לרכישת ציוד, אפילו להגדלת היקף המשטרה באלפי תקנים. אלה דברים שהוא כשר לביטחון פנים, וזה כל השרים לביטחון לאומי או פנים, אמורים היו לעשות, זה להביא תקציבים. זה לא רק לכבאות, זה לא רק למשטרה, הוא אחרי גם על שבס, על הכבאות, ועוד גורמים נוספים שאנחנו מכירים אותם, כמו הגנה על עדים, והאחריות הזאת שלו, שבסופו של דבר גם מסתכמת במשאבים, זה חשבתי שבן גביר יכול להביא. דבר נוסף, עצם זה שבן גביר התמנה, הוא פתאום העלה את הנושא הזה של המשטרה, על סדר היום, כמעט היומיומי. לא היה יום שלא פתחת עיתון, או מערכת מדיה חברתית, ולא פגשת שם ודיברו על המשטרה. לצערי זה לא מונף. אין היום שוטרים. אין שוטרים בתחנות. התחנות ריקות משוטרים, אין שוטרי סיור, אין חוקרים, אין מי שיסייר בשטח. ואותו דבר, אני למשל, שאלתי את מפקד משטרת התנועה די היום. תגיד, יקירי, איפה כל הניידות? איפה נעלמו הניידות מהכבישים? אנשים זקוקים להם. פשוט, אין שוטרים. פח, צמיגים, גלגלים יש, אבל אין מי שינהג בהם. ואם תוסיף לזה גם את ירידת, את מצבת המתנדבים, וירידה במומחיות שלהם, ובמקצועיות של המתנדבים, אתה מקבל למעשה מדינה שיש בה זרימת תנועה, ויש פקקי תנועה, ויש תאונות דרכים, אין ניידות, אין ניידות תגובה והרתעה. והבן גביר הזה שחשבנו אולי יצליח להביא ולמלות את השורות, בעצם לא הצליח. הוא לא הצליח, המפקדים לא הצליחו, מערכת המשאבי האנוש של משטרת ישראל לא הצליחה, והכי גרוע זה שהמפקדים, המנהיגים, המובילים, לא רק שלא הצליחו להביא חדשים, גם לא הצליחו לשמר את הקיים. אנשים עזבו את המשטרה בהמוניהם, בתוך שעת נפש, והמתינו ליום הפרישה. זה לא היה, כי הגאווה המקצועית של משטרת ישראל, וגם ספגנו עבדות בהיקף של כמעט 60 שוטרים, זה השבעה באוקטובר. שבעה באוקטובר, מכיוון שהשוטר הוא תמיד עם האקדח, הוא תמיד מוכן, הוא מקבל מטווחים, הוא מתאמן,
וגם עזות הנפש של השוטרים שנלחמו על הבית שלהם, זה הרים את קרנה של המשטרה, וחיפה באיזשהו דרך על כל התזכורות הכואבות של חוסר השירות וחוסר המקצועית של המשטרה. העובדה שחבורות פשע לא נעצרות, העובדה שהרכב שלנו לא בטוח, עלייה אדירה בגניבות כלי הרכב, זה צריך לפרק כנופיות, זה צריך לעבוד קשה, זה צריך מקצועיות, זה צריך לשבת על קו התפר, זה צריך להפעיל מודיעין בהיקפים שלא ידענו, צריך להפעיל סוכנים, צריך להפעיל מערכות תקשורת ומערכות מחשוב וסייבר ברמה הגבוהה ביותר כדי לתפוס את חבורת הפשע ואת הגנבים שמעבירים את הרכבים ליהודה ושומרון. כמות והיקף כלי הרכב שנגנבים, ויותר חמור מזה, הקלות שבה הגנבים מגיעים מיהודה ושומרון ונכנסים וחוברים לחבורות פשע במקום. ההיקף של כלי הנשק, רק אתמול שמענו על 10 לבנות חבלה ברכב שנעצר בצפון. זאת אומרת, כל התהליך הזה של הצלחת המשטרה בשביעי באוקטובר, והכבוד שהיא קיבלה, והוא ממשיך עד היום עם מותו של ארנון זמורה, שאגב אני מתגורר בשדה דוד והוא בן היישוב, הוא גר בהרחבה בשדה דוד, איש צנוע ענב, עד כדי כך שרוב התושבים לא ידעו שהוא איש ימם, לא ידעו שהוא קצין במשטרה. וכל התהילה הזאת לא מתורגמת למשטרה שאנחנו קוראים לה המשטרה הקלאסית. אבל בואו רגע נחזור לסיבה האמיתית לדעתי שאין שוטרים, זה לא השר בן גביר, זה הסכם השכר של המפכ"ל. כי המפכ"ל חתם על הסכם בניגוד לדעת הניצבים, בניגוד לדעת, אני לא יודע מי שהמשטרה חשובה לו, היה אומר לחתום על דבר כזה, והוא הלך וחתם, וכתוצאה מזה צריך להיות אידיוט בשביל להתגייס למשטרת ישראל. תראה, בהסכם הזה, האוצר בא ואומר למשטרה, אתם תגרמו לכך שאחוז מסוים מהשוטרים יפרשו, יפוטרו, וזה באיזה מעניק להם לשוטרים איזשהו איסוס, חוסר מה שאנחנו קוראים ביטחון תעסוקתי. אז הנושא השני, שההסכם הזה לא ממש הרים את דרגות השכר בצורה שהיא מרשימה את השוטרים מול המשק והתייקרויות במשק. השוטר מהתקופה של חפיני ושלי, היה לו מין נחמה כזאת שהוא מגובה על ידי פנסיה שנקראת פנסיה תקציבית. בפנסיה תקציבית, מגיל משהו כמו 55, היה לו גישור עד גיל 67, שמישהו שילם לו פנסיה, הוא יכול היה לפרוש משהו כמו 12 שנה לפני המשק, כמו אנשי צבא, היה לו ביטחון שהוא בסופו של דבר יקבל פנסיה מאוד ראויה. היום, כאשר שוטר צעיר מתחיל לחסוך, ויש לו הפרשות מהשכר לקרן התגמולים שלו, אז הוא ימצא את עצמו אחרי 30 ו-35 שנה, מול שוקת שבועה, הוא לא יוכל לחיות מהפנסיה שלו. הפנסיה שלו תהיה לא גבוהה. עדיין לא פתרו את פנסיית הגישור, מה יעשה גיל 67, בנחה שיפטרו, כשיגיע לגיל 67, הוא יצטרך להתחיל לחיות ממה שהוא צבר. ואם הוא צבר מעט כסף, או ניצל אותו בדרך כי הוא היה זקוק לכסף בגיל פרישה, אז השוטרים בתור פנסיונרים, יצטרכו להמשיך לעבוד בכל מיני חברות שמירה ובכל מיני תפקידים, ואם אתה מסתכל על המכלול הכולל, על תדמית נמוכה, ועל העובדה שלא גילו מנהיגות בתוך המשטרה כדי ללטף את השוטרים, כי אנחנו יודעים, לא הכל זה כסף. פיני, כשאנחנו התגייסנו, לא ראינו את הכסף, אבל הייתה אווירה מדליקה, הייתה אווירה מחשמלת, שאתה, לא שהייתה לנו תדמית של המשטרה, תדמית של רופאים או טייסים באל על או אנשי צהל, לא הייתה לנו תדמית כזאת, אבל בתוך עצמנו היה גיבוש, היה שותפות גורל, היה תחושה של כיף לשרת, והקורסים במשטרה היו ארוכים, 9 ו-10 חודשים, כל קורס מתיש, אבל משם יצאו חבורות, כמו שלפעמים יוצאות חבורות מפנימיה, שלכל החיים הם כבר חברים. ונשארנו חברים, הדבר הנוסף היה שהחברות הזאת הייתה גם בחלקים המשפחתיים, החברתיים. היום הרבה דברים הם במדיה. אתה בפייסבוק, אתה באינסטגרם,
אתה נמצא בכל מיני, בתוך המדיה, בתוך המערכת האינטרנטית. אז לא היה אינטרנט. החבר'ה היו מחוברים, מחוברים באירועים, בנסיעות לחופשים, היו אז אירועים של היחידות עצמם. כל יחידה הייתה חוגגת, היה להם יום יחידה, יורדים לאילת, נוסעים לכאן, נוסעים לפה, הם שמרו על קבוצתיות, הם היו שחקן קבוצתי. שחר, השעון בוגד בנו. אז בלית ברירה נצטרך לעצור, אבל אני אנסה לפתות אותך לעוד שיחה שתעסוק ב... לאן עכשיו? מה עושים מפה? שחר איילון, סגן המפקח הכללי, נציב כיבוי והצלה הראשון, נכון? תודה מקרב לב. כן. אגב, פיני, אם תדבר בשיחה הבאה על לאן המשטרה, אז אני מזכיר לך שכתבת כמה מאמרים ואפילו קיבצת אותם בחוברת, שאפשר לקרוא לפני המשטרה לאן, ומה המשטרה צריכה לעשות כדי שתהיה משטרה ראויה לנו. תודה מקרב לב, זאת הייתה שיחה מרתקת. ולהתראות. פיני, עוד דבר אחד שאני חושב שגם אתה וגם אני צריכים לעשות, זה לא להסתכל רגע על המשטרה, אלא להסתכל על השוטר בשטח. ולהגיד לשוטרים האלה תודה, שהם עושים עבודה קשה ועם מעט אנשים, ובוא נגיד ביחד לכולנו, לשוטר שבניידת והחוקר והבלש, יישר כוח, תמשיכו. והלוואי שכולנו המפקדים נהיה ראויים לשוטרים האלה. תודה רבה שחר, להתראות. גם לשוטרים. צופים יקרים, עד כאן הסשן הזה, אני נפרד, ואנא מכם תרשמו למטה לערוץ היוטיוב שלנו ותתרמו, חשוב. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת. איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו. אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.